חושבים עלינו, אבל בסתר ליבם הדברים הם ממש ממש הפוך. צערנו היום זה נהיה כבר טרנד גם כן. דרוס כל דוס, אשמד כל חרד, שפוך מים על כל ירא שמיים, שפוך סיד על כל חסיד. בקיצור, ידידיי, היום דמם של החרדים והדתיים נהיה הפקר. נהיה הפקר. ואתה יכול לשמוע אותם, לא, מה פתאום, אין אפליה, זה דמיון שלכם, ובלבולי... רבותיי, תקשיבו לי טוב, אנחנו אחים. מי שבא לעזור לכם כל הזמן זה החרדים. בין במפלגות ובין בכל דבר, אם זה ארגוני החסד, זה רק של החרדים. מי שנותן במירון לאכול לאנשים העולים לרגל, וזה כל עמך בית ישראל, אפשר להגיד זה חרדים, מלא חילונים, ומי שאתם רוצים עולה, מקבל אוכל ושתייה ושוקו ועוגות. מי שהיה שם יודע על מה אני מדבר. וזה בכל דבר, זה ארגוני החסד של זקה, וארגוני החסד של עזר מציון. אין ארגונים חילונים כאלה, אל תחפשו כי אין. אין. ואנחנו רק עוזרים. ומי שיבוא אליך הביתה, לעזור לך בכל עניין ודבר, זה הרבנים ותלמידי החכמים ועובדי השם. אם זה חס ושלום מישהו נפטר, אז הם באים, והם נותנים יד, ואם זה מישהו לא מרגיש טוב, הם ייתנו. ומי שעוזר חסדים לעזור לאנשים בפסח ובחגים, זה אנחנו, ואני בישיבה בעצמי מחלק בין מבדילים, בין חילוני לדתי, לא משנה מי שבא מקבל. אנחנו דואגים לכולם. אין אצלנו שנאה לאף אחד, חלילה. יש אצלנו אהבה. שמישהו יכול להבין מהדברים שלי, חלילה, שאני מצדד באיזה מטורפים שהתנהגו לא נכון בבני ברק? ממש לא. לא בבני ברק ולא בירושלים, משנה באיזה מקום שיהיה. אתה לא נוהג על פי תורה, אתה פרא אדם, ואתה לא אמור לייצג אותי. וזה מה שמרגיז אותי. כאילו אותו אחד שעשה, אז הוא מייצג אותי. למה אתם? מי זה אתם? אני אבוא אליך ואני אגיד לך, למה אתה אוכל חזיר? אני לא אוכל חזיר, אבל החילונים אוכלים חזיר. למה אתם לא שומרים כיפור? יש דבר כזה? למה אתם גנבים? למה אתם לוקחים סמים? אפשר לבוא בטענה כזאת? אני לא מצליח להבין מה ההכללות האלה. אז כשמגיעים אלינו, אז פתאום זה נהיה אדם מפקר. למה צריך לשלוח בכלל שוטרים לבני ברק? מה, אתם לא יודעים שהמצב עדין? מה, לא יודעים שהמצב שברירי? אתם רוצים, אתם יכולים לבוא, ואני לא יודע מה, לשלוח כנס לאותה ישיבה, לא יודע מה. מה שאתם מתעסק איתם? מה העניין? אתם יודעים שהמצב שברירי, כי החרדים כבר לא מאמינים בכם? זה פלא שלא מאמינים בשוטרים. אחרי שיקו כל כך הרבה ילדים ונשים וזקנים וזקנות בירושלים, ואיפה לא, בכל הארץ, ובתוך חתונות, בצורות הכי מטורפות שיש. כשזה מגיע להפגנות חילוניות בבלפור, השוטרים כבולים בידיים, פתאום אף אחד לא זז, וחוטפים השוטרים מכות ולא זזים. ולא מביאים יסם לרסק שם את כולם 150 שוטרים כמו שהיה בבני ברק. אתם מבינים על מה אני מדבר? וכשזה קורה אצל הערבים, אז הם מתחבאים. אמרו לי שאתמול הערבים ירו זיקוקים על שוטרים ומתחבאים מתחת לבגד של האוטו שלהם, כמו איזה נכים. שם הם יודעים לא לזוז. לכו, נו, תעשו משהו. לא, לערבים אסור. חילונים בבלפור אסור. חרדים, שם אני מוציא את הדיסקול שלהם ואנחנו נרסק את כולם. למה? כי הם דואגים לנו. כי הם דואגים שנהיה עם מסכה, שלא ניקשל חלילה. אנחנו דואגים לכם, שלא תהיו חולים. רבותיי, מי מאמין לשטויות הללו? תגידו לי, שוטר רואים שוטר, תופס ילד בן 8, מרים אותו וזורק אותו באוויר על המדרכה. זה מזכיר לי ימים אפלים בהיסטוריה שלנו. אני לא יודע כבר מה להגיד לכם. אני אומר לכם, רבותיי, מובילים פה להסתה ולרצח. שוטר ירה אתמול באוויר בבני ברק. אתם מבינים על מה אני מדבר? אז מה תגידו לי, אחר כך הלכו ושרפו אוטובוס, נכון? מי שרף את האוטובוס? חרדים. לא, צולמו ילד נערים בלי כיפה שעשו את זה. כי הם מנצלים את החגיגה והם באים, יאללה, בשם החרדים, הנה אנחנו. אז אתם מבינים מה שעושים בתקשורת עכשיו? למה? הם רוצים להרוויח הון פוליטי. מה הם יעשו? איך הם יורידו את החרדים בבחירות? מצלמים, תראו את החרדים, אל תצביעו להם. רבותיי, יש פה מסע הסתה מטורף, מפחיד, מזעזע, כואב, ואני לא יודע כבר על מה לחשוב. אבל אני יודע דבר אחד. שזה מה שכתוב שיהיה באחרית הימים, בעקבות הנמשיכה. אני פונה אליכם, אחים שלי, שאתם לפחות קצת אנשים עם שכל, שתבינו, אם אתם הייתם גרים בבני ברק במקום כזה צפוף, ואתה עובר ברחוב סתם, אתה חוטף מכות ולא משנה מי אתה. 150 יסמניקים מרסקים אותך עם מלות ועם מה, ואתה עם מכות רצח. מכות רצח. כשזה מדובר בחרדים, תמיד זה מכות רצח. זה ריסוק. לא ראיתם דבר כזה בהפגנה של אף אחד.
שום הפגנה. בהפגנה שעשו האתיופים, ורובם שם היו אריתראים, אל תגלו לאף אחד, מלא גויים היו שם, הם הפכו מכוניות משטרה, הם ריסקו, השוטרים עמדו כמו ברווזים, ברווזי מטווח. אף אחד לא זז. כשזה מגיע לחרדים, רבותיי, מותר, אדם מותר. שמישהו מכל הצופים עכשיו יגיד לי למה. מה חטאנו, מה פשענו. זה שיש בתוכנו גם אנשים מטורפים, מודה ומתוודה. בחילונים אין מטורפים. אז בואו נלך לתל אביב, נרסק את כולם. מה זה השטויות הללו? יש חברה בלי משוגעים? יש בית בלי בית שימוש? יש דבר כזה. מה, אני לא מבין, אני לא מצליח להבין, רבותיי, מה הולך כאן. אבל אני כן מבין. יש פה הסתה פרועה, ויש פה מהלך כזה שרוצים פשוט לרסק את השכבה הזאת. זהו זה. אין פה יותר בזה שום דבר. ואני קורא לכם, אחים שלי, לא להאמין לכל השקרים של התקשורת, תשקורת הזאת, שמשקרת לכם בעיניים. ותראו אנשים מוסתים כמו מטורפים, צועקים על... כמו שאמרתי לכם היום, אתה הולך ברחוב, צועקים עליך. מה אתה רוצה ממני? מה אני נציג של החרדים? לא, זה אתם. מי זה אתם? אני עשיתי משהו. אני יכול לבוא אליך להגיד לך, אתה... מה? אני לא מבין את השטויות הללו. וזה כל זה בשם היופי והחופש וחופש הביטוי וחופש הבטטה וזכות הציבור לדעת וכולי וכולי וכל הקשקושים האלה שהם לוקחים את החוקים האלה לאן שנוח להם, לא באמת למקום נכון ובמקום אמיתי. וזה מה שאני אומר. רבותיי, משקרים אותנו בעיניים, עובדים עלינו בעיניים, ואנחנו הולכים אחריהם כמו צאן לטבח. והכי כואב זה שהכל זה נגד הקדוש ברוך הוא. רבותיי, זה ששונאים חרדי, זה לא שונאים אותו בגלל הפרצוף שלו, שונאים אותו בגלל שהוא עובד את השם. אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי. למה אתה שונא אותו כי הוא חרדי? מה זה חרדי? עובד השם. אם אני עכשיו שונא אותך ואני אומר לך, איך אתה מעיז לעבוד אצל ראובן, אצל שמעון, אצל לוי? תתבייש לך! אז את מי אני שונא? אותו או את הבעל הבית? הבעל הבית. מי ששונא חרדים, הוא לא שונא אותם. הוא שונא את זה שהם עובדים לו. כי מה סך הכל אני עושה? מנסה לעבוד את השם? לעשות את מה שהוא אמר בתורה? להיות איש יותר טוב? מה אתם אומרים לך? אתם חרדים מטורפים? אתם לא יודעים עד כמה. זו הטעות שלכם, אתם לא מבינים עד כמה. רבותיי, בתוך החרדים יש אנשים מטורפים, מלא, כמו שאצל החילונים יש. רק ההבדל הוא שאנחנו עוצרים את עצמנו, כי התורה אומרת לנו. אם ישגעו אותם ויוציאו אותם מדעתם, הם לא מצליחים להבין מה הם מסוגלים לעשות. רק הרבנים עוצרים אותם. אנשים אומרים, אתם לא יודעים מה זה האתם הזה. אין לכם מושג אם הרסן ישתחרר מה ילך פה. יש פה שפיכות דמים. ומי אחראי על כל זה? פירי האדם האלה. למה אתם עושים את זה? בושה וכלימה. אתמול, חבר כנסת עם כיפה על הראש שלו. אתם יודעים מה הוא אמר? שוטר ירה באוויר, חבל שזה היה באוויר, חבל. שמעתם? שמעתם? חבל שזה היה באוויר, חבל שהוא ירה לחרדי בראש. יש לך כיפה על הראש שלך? תתבייש לך, זה מה שאני יכול להגיד לך. בושה וכלימה. אתה מבייש את עצמך, מבייש את הסמן שעל הראש שלך. על אחים אתה מדבר ככה? אני לא יודע מה אתה מייצג. חוץ משקר אני לא יודע מה אתה מייצג. אתה בושה לעצמך, אתה בושה לעם הזה. אתה בושה למי ששלח אותך. רבותיי, רוצים לעשות פה מה? רוצים לעשות פה? רוצים לעשות פה בלגנים? מה מחפשים להעביר פה את כל העסק? אתם יודעים מה יקרה אם בכל הארץ ידלק הניצוץ הזה שבאמת החרדים יגיעו לפה ויבינו שיש פה מלחמה? אני לא רוצה להגיד לכם מה יקרה. אתם לא מבינים מה יהיה. יהיה פה מלחמה. ולמה לעשות את זה? למה? כי אתם רוצים להרוויח מזה? הון פוליטי? בשביל זה הכל מותר? מותר אדם? לכן אני אומר, כל אחד מאיתנו, אחרי מקרה, לפחות אנחנו נהיה אנשים שפויים. אנחנו לא נגרר, לא לטיפשות של החרדים מצד אחד, של אותם חרדים שעושים שטויות, שבאים ומרביצים לשוטרים שזה אסור, ולא לטיפשות השנייה מהצד השני, שבאים להראות לכולם כאילו הנה תראו את החרדים. אני רוצה לראות אתכם, חילוני, אתה חילוני, כן. שבאים לכם שוטרים ומרסקים את הילדים שלכם, תינוקות והכל. ואחר כך היו שוטרים באים, אני רוצה לראות איך הייתם מתנהגים. אני רוצה לראות. אני רוצה לראות את זה, באמת. אני באמת רוצה לראות מה היה קורה. הרי כל מה שהייתם עושים, היו מצדיקים אתכם, אומרים, תשמע, אתם לא אשמים. עוד פעם, אינני בא להצדיק. אני אף פעם לא אצדיק אלימות, התורה לא מצדיקה, ומי אני שיכול להצדיק משהו שהתורה לא מצדיקה. אבל רבותיי, לפעמים יש דבר שנקרא שאתה הדחקת את הבן אדם הזה עד לפינה. הדבקת אותו לקיר והוא איבד את השתונות שלו.
אחים יקרים, בואו. בואו נחזור הביתה. בואו נחזור לחיים הנכונים. בואו נחזור לאמונה הקדושה, לתורה הקדושה, ונפסיק להאמין בשקרנים וברמאים, שפיהם דיבר שווא וימינם ימין שקר, שכל מטרתם וכל מחשבותם זה רק רע. האמינו לי, אם הייתם רואים את הלב שלהם בפנים, את הזפת שיש להם בלב, הייתם ברוחים מהם כמתחווי קשת. כל השדרנים האלה בטלוויזיה וכל האנשי התקשורת, שמאלנים ששונאים את הטעם שלהם. מי הם אלה, תגידו לי? מי הם כל אלה? מי הם כל אלה מהשמאל? אלה שיש להם ארגון בצלם? שמלשינים על עם ישראל בעולם ויכולים לגרום לנו לנזקים שיכולים להרוג אותנו? אלה שהולכים זורקים אבנים ביחד עם הערבים על חיילים? והם אחר כך מצדדים, חיילים, חיילים, תתגייסו, שמה נתגייס לזרוק על האבנים? מי? תגידו לי אתם! שאחד הולך אחר כך יורה במחבל, עוצרים אותו, החייל שיורה במחבל, עצרו אותו, שם אותו בכלא? אז שמה אני חייל? הבאת לי רובה, תביא רובה מים לחיילים וזהו. אני לא צריך להבין, כאילו... מה אני אגיד לכם? אני מצליח להבין. שוטפים לנו את המוח ואנחנו פשוט פועלים כמו בובות. אני זוכר שהייתי ילד, היה סרט בדיוני, שאנשים לוחצים על כפתורים ששולטים על המוחות של האנשים, זה היה נראה בדיוני, היום אתה רואה את זה אמיתי. הם לוחצים על כפתורים, הם לוקחים אותך למסך שלהם, ואתה אחריהם בשטיפת מוח מטורפת, ואתה מאמין לכל השטויות שלהם בריצת אמוק. ואתה הולך ורב עם האחים שלך בגלל הטיפשים האלה שהם שונאים אותך ואלה שאוהבים אותך, אתה מרביץ להם, אתם מבינים את זה? זה השיטה הכי טובה בעולם, הפרד ומשול. רבותיי, יצר הרע לא רוצה את טובתנו. המניעים שלו הם מניעים כדי להפיל אותנו בפח. המניעים שלו הם כדי לקחת אותנו לאבדון ולשאול, לקחת אותנו לגין הגיהנם, להפיל אותנו במשימה שלמענה נשלחנו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת לא לשמוע ליצר הרע, ולא לגונדה דילה, גם לא לזרועות שלו, השלוחות שלו, טלוויזיה, האינטרנט, העיתונות. קראתי לכם שבוע שעבר על המשגב הזה, אורי משגב. מה הוא כתב על החרדים שהם איום? אחרי כזו כתבה, הסתה כזאת, מה הפלא ששוטרים מתנהגים ככה? מה הפלא שהעם מדבר ככה? החרדים הם איום יותר גדול מהחיזבאללה ומהטילים של איראן. אתם שומעים מילים? זה נכתב בעיתון הארץ, בריש גלי. והראשון, שמעו למילים שלו, והראשון שיקח את הכפפה ויפתח באינטיפאדה חילונית נגד החרדים, ייחשב לכוכב בהיסטוריה. הוא מעודד! ולא שמעתי אחד שיצא מגדרו בטלוויזיה או ברדיו שידבר על זה. בסדר, אז הוא אמר, כל הכבוד, הוא צודק 100%. ואותו אחד שכתב שצריך לקחת את כל הבחורי ישיבות, הם כבר בישיבות וכבר חצי עבודה עשו, רק תחברו להם גזים ותגמרו איתם. גם זה נכתב, והיה, לא הייתה שום תגובה לזה. אני רוצה לראות שמישהו יעז לכתוב איזה כתבה על ערבים. אני רוצה לראות את הגבר הזה, מה יקרה מחר, כל התקשורת ישתולל. הם מגינים על ערבים, הם מגינים על אריתראים, הם מגינים על חתולים, הם מגינים על בעלי חיים, על ג'וקים, על מה אתה רוצה? רק לא על אחים שלהם, על בני אדם, על החרדים. שבסך הכל מנסים לחיות את החיים שלהם ולעבוד את הקדוש ברוך הוא. אבל הם רוצים, כל הבן הילוד, היורה תשליחו. שבוע שעבר הראו לי, יש איזה אחד, עורך דין ירון זליחה. הוא רוצה, לא יודע, להיבחר גם לממשלה, שיבחר לבית שימוש, שיבחר. אתם יודעים מה הוא אומר? הוא אומר, אם אני אהיה שר האוצר, אני אוריד את קצבאות הילדים. למה שהחרדים יחיו על חשבון משלם המסים? שמעתם? שהכדורגל יחיה על חשבון המסים זה בסדר? שיש ארגון תנו לחיות לחיות יהיה לחשבון החרד ציבור זה בסדר, שאני לא יודע מה כל השטויות שלהם, התיאטרון והארגונים ומה שאתה רוצה יחיה זה בסדר, אבל ילדים שיוולדו במדינת ישראל, מה פתאום, זה על חשבון משלם המסים. עד ארבע אני מסכים. פאנו וודצ'ק, היה לפניך אחד, כבר קראו לו פרעו. עד ארבע אני מסכים, מעבר לארבע, אתה רוצה להביא ילדים, תביא מצידי 60, אבל שלם אתה, אני צריך לשלם לך. רבותיי, בצרפת, פרונסה, אוכלים צפרדעים. על כל ילד מקבלים $1,000. 10 ילדים שלך $10,000 בחודש. ולא משנה מי אתה, ערבי, אינדיאני, לא משנה. $1,000! אז בזמנו, אתם יודעים כמה הם מקבלים על ילדים קצבאות? היית מגיע בזמנו, אני מדבר לך לפני 10-12 שנה, אני הייתי מקבל. אנשים היו מקבלים 5-6 אלף שקל בחודש של ילדים. אתם יודעים מה הם מתנים היום לילדים?
מה שהייתי מקבל אז על ילד אחד, אני לא מקבל אז היום על כל הילדים. הם נותנים לך 100 שקל על ילד, 150 שקל על ילד, הם עושים בדיחה. ועל זה הוא מדבר גם, שאת זה הוא רוצה להוריד. לך הביתה, קח את כל קצבת ילדים. מי צריך אותך? אנחנו חיים ממך. השם ייתן לנו כסף. אנחנו נביא ילדים גם אם... עם ישראל הביאו ילדים במצרים גם כשזרקו להם אותם ליאור, גם שהם נהיו עבדים, ואנחנו נמשיך להביא ילדים על הפך ועל חמתה, אתה תאמר פן ירבה, ורוח הקדוש תאמר כן ירבה. אם פרעה לא הצליח, אתה זליחה תצליח. אתה מזכיר לי את השם של זלחה, אשתו של פוטיפר. זליחה. לך הביתה אתה ועוד 100 כמוך. מישהו צריך אותך? אני שר האוצר. למה האוצר של אמא שלך? אתה בא לביתה לכסף? אתה הבאת אותו? משלם מהמיסים, הוא לא חרדי גם? אתם יודעים כמה חרדים משלמים מיסים? כאילו, את חרדים לא משלמים. אתם יודעים כמה חרדים עובדים ויש להם מפעלים וים של כסף, תעשייה, יעלומים, מה שאתם רוצים? אז מה, הם לא משלמים מיסים? אז מה, הוא לא רוצה שהכסף שלו גם? למה שהכסף של החרדי ילך לכדורגל? אני לא רוצה. אני נגד כדורגל. זה עובד בשבת. אני נגד התיאטרון. מישהו שואל אותך? ואותך מישהו כן שואל? אתם שמים לב על האיפה ואיפה המטורפת הזאת, ואף אחד לא מדבר. וזה שכתבים בטלוויזיה, רק להגשת איתו... רבותיי, אתם יודעים, יש לכם מושג כמה מקבל, כמה מקבלים אלה שמקישים את התוכנית של מבט לחדשות בלילה? רק מבט לחדשות. 60,000 שקל בחודש, 70,000, פעם הקראתי את המחירים, עומד לך שערות. ואלה שדואגים לקופת המדינה, בטח הם דואגים, אל תגמור את זה שישאר לי. 60,000. הוא בא עושה, ערב טוב... יש לו קול רדיופוני, שים לו תפוח אדמה בתוך הפה שלו, לך הביתה, אני צריך את הקול שלך? יאללה, 60,000, בוא אני אקריא לך את זה בחצי מחיר. מה? לא, אתה יודע איך קוראים לו? מה אני את הסבתא שלי, מי הוא? מי הוא בכלל? זה מקומם, זה מטורף, זה רע, זה אכזר, אני יודע איך לקרוא לזה באמת. ואני אומר לכם, אחים יקרים, אתם, אנחנו מדי שעננים. ואנחנו נותנים לזה לחמוק לנו מבין הידיים, ואני צועק לכם הצילו. חבר'ה, אם אנחנו לא נעמוד על הרגליים, וכולם יתעשתו פה, אני מדבר דווקא על החברה החילונית. נתעשת, ונדע שאנחנו אחים. ויש כאן מישהו שמנסה לעשות הפרד ומשול, יש כאן מישהו שרוצה ללכת נגד השם. אחים יקרים, אתם שומרים כיפור. אתם יודעים מי זה הבורא. אתם לפני כיפור עושים כפרות. אתם באים לקבל ברכה מרבנים, אתם קונים פתיחת היכל של קהל נדרי, ואתם הולכים להילחם באותו אחד שעומד מאחרי ספרי התורה בבורא. כי כבר הסברתי לכם, הם לא שונאים אותנו, הם שונאים את התורה, את מה שאנחנו מייצגים. כי הראיה, אם חלילה היום אני אוריד את הזקן, ואני אשים עגיל, הם יאהבו אותי. אז את מי הם שונאים? זה מה זה מייצג? מייצג את הקדוש ברוך הוא, זה מייצג תורה. מה זה מייצג? יראת שמיים, שאני עובד אותו. לא, תוריד את זה. למה? כי אתה לא רוצה שאני אעבוד אותו. אבל יש כאן אנשים ששונאים את השם, אתם נותנים להם יד? עוד פעם, הם לא שונאים אותי. הם שונאים את מה שאני מייצג, מה שאני מייצג זה תורה. מה שאני מייצג זה אלוקות, את הקדוש ברוך הוא, ואת זה הם שונאים. לזה אתם נותנים יד, אז למה אתם תורמים לישיבות? אין כמעט בארץ מישהו שלא תורם לארגוני צדקה, לישיבות, לבתי כנסת, עולה לתורה בבר מצווה של הבן שלו תורם לבית כנסת. מה אתה תורם לבית כנסת? תגיד, אתה נורמלי? מה אתה תורם לבית כנסת? הרי אתה שומע אותם ואתה מאמין להם ואתה הולך אחריהם כתנועת העדר. אתה מראה שאתה שונא חרדי. מה זה חרדי? זה אחד שעובד את השם. אתה אותו אחד שתרם את הכסף בשביל לרומם את הבית שלו. מה הולך כאן? אנחנו הגיוניים? לא נאבד את השפיות. אנחנו צריכים לדעת שהעת הזאת, לא, הזמן הזה הוא לא זמן פשוט. הזמן הזה הוא לא זמן פשוט בכלל מכל הכיוונים. עם הקורונה הזאת היא... עם המוטציות, עם כל הבלגן, עם הבעיה של האבטלה, ועם נורא והיום מה שנעשה, ובחירות לפנינו. בחירות לפנינו, ואנשים עכשיו, כן, נראה לך שנצביע לדתיים? מה קרה לך? אם יש מישהו בעולם הזה שנשאר עדיין שפוי. ולמרות כל השטן, הוא היחידי שממשיך עדיין לאהוב אותך. אני אוהב כל בן אדם בארץ הזאת ובעולם כולו, בין יהודי, בין דתי, בין חילוני. אני אתן לך את הנשמה שלי. אנשים באים, לא רק אני, כל הרבנים וכל בני התורה. הם הולכים לילה לילה בני תורה שיש להם ילדים בבית, 4 ו-5 ילדים, הולכים לבתי כנסת ויושבים חברותה עם אנשים שרוצים לבוא ללמוד. תראו לי עוד מקום שמלמדים בחינם. יש מישהו שמוכן ללמד אותי היסטוריה בחינם, אלגברה וגיאומטריה? שלם כסף. מי שרוצה לבוא ללמוד תורה, עוד מביאים להם עוגות ותה וקפה כתבות ללמד. אתם מיסיונרים! אתם שמעתם מילים?
מה אפשר לדבר עם אנשים כאלה? פסיונר? זה מה שאנחנו מנסים לעשות? אנחנו מנסים לקחת גוי ולהפוך אותו ליהודי? מה, אתה גוי שאני מנסה ללמד אותך איזה חס ושלום תורה כדי להחזיר אותך, לקחת אותך מהאמונה שלך? אתה יהודי? אתה קורא למיסיונר? מה אני בא ללמד אותך? את התורה שלך, אח שלי. אתה בבר מצווה בעצמך, הלכת לרב וחיפשת אותו כדי ללמד אותך לקרוא בתורה. אז זה מלמד אותך משהו ששייך לך? אתה קורא מיסיונר? הייתי צריך להגיד לך, אדוני, אתה רוצה ללמוד? בוא, נלמד איתך. 100 שקל שעה. 50 שקל שעה, אתה יודע מה? הנחה. חינם. יש דברים כאלה? תראו לי, אני רוצה לראות אצל החילוני משהו בחינם, תראו לי משהו אחד. תראו לי משהו אחד. לא תראו. הכל מסחרה. ובסוף אנחנו המסחרה, ואנחנו, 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 ואנחנו. זה כואב. זה כואב מאוד, רבותיי, ואני מזהיר. הבחירות מתקרבות, אל תיתנו להם לעבוד עלינו. זה המטרה שלהם, תדעו לכם. הם הולכים להציס את השטח, לעשות פרובוקציות, ולהראות, הנה, זה החרדים. אני רוצה לראות שיעשו את זה לקבוצה אחרת. שינסו עוד פעם להתחיל עם האתיופים, שינסו להתחיל עם הערבים, אני רוצה לראות מה יקרה במדינה. שינסו להתחיל עם תל אביב, עם בלפור, שילכו שם 150 שוטרים, אני רוצה לראות מה התוצאה. אם תהיה יותר טובה מבני ברק, אני אתן לכם מה שאתם רוצים. אני מבטיח לכם שזה ייגמר שם במרחץ דמים. זה יהיה פצצות. נערים חילונים ישבו בשקט? מה אתם חושבים? מה נראה לכם? לא ישרפו אוטובוסים, ישרפו את כל תל אביב. לא אוטובוס אחד יישרף, הכל יישרף. הכל יעלה בלהבות. אז מה הבלבולי מוח האלה? מה עשתה הפרועה הזאת? בגלל שהפריחות מתרחבות ואתם רוצים לקחת את החרדים ולקבור אותם ולעשות ממשלה חילונית ולעקור כל דבר, כל תורה מישראל? רבותיי, לא יקום ולא יהיה. רוצו עצה ותופר, דברו דבר וליקום כי עמנואל. רבותיי, הם אומרים פן ירבה, ורוח הקודש אומרת כן ירבה. איך אמר אחד הגדולים? הדתיים זה כמו הצפרדע במצרים. אתה דופק לאחד בראש, יוצאים 1,000. דפוק עוד אחד, יצא עוד 1,000. כל מכה שהם מנסים להכות בנו, זה רק הולך ומתרבה. הם אומרים פן ירבה, השם אומר כן ירבה. אף אחד לא הצליח עלינו, אפילו פרעה, ואפילו נבוכדנצר, ולא אמן, ולא סנחריב, ולא אף אחד במהלך ההיסטוריה, גם לא היטלר ימח שמו. השם קטל אותו. לפי ההיגיון, אם אין בורא עולם חלילה בר מינן, למה שהוא לא יצליח? כל הסיכויים בעולם היה לו להצליח לגמור. אבל לא ינו ולא ישן שומר ישראל. ודווקא אחרי השואה הגדולה, כאן רבותי, אחרי הריקבון הגדול, קם ובצבץ לו עם ישראל בארצו, ותסתכלו איך ארץ ישראל נראית היום. 70 שנה המדינה הזאת נראית כאילו הוקמה לפני 300 שנה. איזה שכלולים, איזה יופי. וזה לא בגלל אותם אנשים שאומרים זה אנחנו, זה סייעתא דשמיא, אין פה שום היגיון. אף אחד לא יכול למצוא פה היגיון. כמו שהם לא יכולים למצוא היגיון בזה שחזל אומרים, אומר הנביא, שכשארץ ישראל תהיה ללא בניה, שום דבר לא יגדל פה. שמעתם? הנביא אומר, כשארץ ישראל תהיה ללא בניה, היא תהיה ריקה, שום דבר לא יגדל פה. רבותיי, היו פה אנגלים, היו פה ערבים, היו פה בריטים, שלטו פה, לא גדל להם כלום. כל מה שהיו שותלים לא גדל כלום. הם אמרו, הארץ הזאת לא יכולה לגדל כלום. יושב בשמיים יצחק. תמים, זה המקום שגודל הכי טוב. איך שהם הלכו מפה, הגיעו עם ישראל, ארץ ישראל מתחילה לחייך לבנים שלה. הכל גודל, רבותיי, אנחנו מייצאים לעולם קמח הכי טוב שיש. יש לנו פירות לייצוא, יש לנו... מה לא? מה לא? איך זה גודל? יותר מזה אני אומר לכם. גוש קטיף, חבל קטיף, עזה. יהודים היו גרים שם עד לפני ההתנתקות, התנתקות. קרא לילד בשמו, גירוש. גירוש לערבים לא עשו, אבל גירוש ליהודים עשו. גירוש. מי שראה את הסרטים, מה שהיה שם, בוכה דם. מה שקרה שם, חיילים בוכים, ואין להם ברירה, המדינה מצווה עליהם, מוצאים אנשים מהבית והם בוכים יחד איתם. בושה וכלימה. לא להאמין, מה שנעשה בהמונה, איזה מה שוטרים עשו לבנים ובנות, מה עשו לבנות, איזה התעללויות, שהשם ירחם, השם ירחם. מי שקרא כתבות בוכה. אז מה? אז היו פה בריטים, היו זה, היו זה. לא גדל להם, עם ישראל הגיע גדל. גוש קטיף, היו שוטלים שם, כל מה שאנחנו מכירים היום, גוש קטיף, גוש קטיף, מה שאתם מכירים, את כל הגידולים המיוחדים האלה של לא תולעי. מי עבד שם בחממות? יהודים? היהודי בעל הבית וכולם ערבים תחתיו, עובדים אצלו. כשהיהודים עזבו, הערבים אמרו, וואלה, אנחנו יודעים את כל העבודה, נעשה גוש קטיף. רבותיי, זה דברים, מה שאני אומר לכם, זה דברים כתובים. זה כתבות שלמות. מאז שהיהודים עזבו את גוש קטיף, הם שותלים, לא גודל להם כלום. יש היגיון בדבר?
אז מה מי שיכול לבוא לקחת קרדיט? אנחנו עשינו. הלו, היו לפניך בריטים, לא הלך להם. למה להם לא הלך לך? אתה יותר חכם? כי השם איתנו. בזכות מי? בזכות אלה שמחללים שבת? בזכות אלה שבועלי נידות? בזכות אלה שפוגעים בכל קדוש בישראל במועדים ובחגים ובכיפור ובגץ הוציא חוק, מותר למכור חמץ בפסח. חיצים בעיניים שלהם, לא יכולים לחיות. נו יופי. נו אז מה? בזכותם הארץ עומדת. למרות השטויות שלהם הארץ עומדת. בגלל אלה שיושבים ועוסקים בתורה, פי עולים ויוניקים מסעד את העוז. אותם תלמודי תורה, אותם ילדים צדיקים שיושבים ועוסקים בתורה, אותם נערים, אותם בחורים שיושבים ועמלים בתורה יומם ולילה. אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. לכן אני אומר, אתם יקרים, אתם שומעים אותי שאני צועק, אני, זה לא צעקות שאני כועס, זה צעקות מכאב, שאני באמת, קשה לי להכיל את המציאות מה שקורה היום. באמת. המציאות שעומדת לנגד עינינו היא כואבת מאוד. רבותיי, מה שכואב לי הכי הרבה זה שמאמינים לשקרנים האלה, זה אנשים שקרנים, אינטרסנטים. כמו שאמרתי לכם, הולך זורק עם אבנים על חיילים, ואחרי זה הוא מדבר לטובת החיילים, ולמה אתה לא מתגייס, והחיילים שלנו, וצריך לחיילים שלנו, והנופלים, וזכר הנופלים, צריך לעמוד. תגיד לי, אתה זורק עליהם אבנים ביחד עם הסונים שלנו, ואתה מספר לי סיפורים. אתה הולך מצלם תמונות לארגון בצלם, ואתה נגד עם ישראל, ואתה ממריד עלינו את העולם, ואתה מספר לי קשקושים, ולאלה אתם מאמינים. אבל אתה לא מבין. פרעה, איזה בדיחה זאת. אני דואג לילדים, הוא שוחט תינוקות והוא דואג לילדים. איך אפשר להיות כזה, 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 בן אדם לא חושב. מה אני אגיד לכם? אנחנו חייבים, רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו להתחבר בחיבור של אהבה. לא לשים לב לשקרנים האלה. ולדעת שהתורה היא נצחית, והקדוש ברוך הוא איתנו. וזה ניסיון שלנו בדור הזה. למרות הפרובוקציות, לשים את הדברים בצד ולדעת שיש פה מגמה, מגמה ברורה, לעקור תורה, לעקור שבת. רבותיי, דעו לכם, הם רוצים לעקור שבת. הם מדברים על זה פשוט, להקים מפלגות ללא חרדים. הם יעקרו את הישיבות, הם יעקרו את הכוללים, הם יעקרו את תלמודי התורה, הם יעקרו את המקוואות, הם יעקרו כל דבר שאתם מדמיינים. הם לא רוצים להשאיר פה זכר לתורה. תדעו לכם, יש פה מלחמה על הבית, מלחמה על התורה. מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא, ידע לעצמו, נלחמים עכשיו באבא שלך, לא בדתיים, באבא שלך נלחמים. רק זה בא לידי ביטוי בדתיים כי הם המייצגים. וזה כאילו, כן, הם עשו והם עשו והם עשו. הם היו בישיבה בלי מסכות. זה הדאגה של השוטרים, היה בבני ברק לבוא לראות אם יש להם מסכות בתוך הישיבה. מה אכפת לך מה הם עושים בתוך הישיבה? הם סגורים שם כבר 3 חודשים. הם לא זזים. הם סגורים בתוך קפסול, מה אכפת לך מה הם עושים בפנים? מה הבעיה שהם הולכים עם מסכה? אתה ממש דואג להם שלא ימות תורה ואתה יורה בהם. ממש מדהים. לא יאומן כי יסופר. שוברים להם את העצמות, אנחנו דואגים לכם. אני מעדיף שלא ידאגו לי, מי שרוצה לשבור לי את העצמות, תעשה טוב ואת תדאג לי. זה הדאגה? להביא 150 יסמניקים וכל מי שאומר בחוב לרסק אותו? אפילו הוא לא משנה מי הוא, מה הוא? זקן, צעיר, ילד, ילד, מה זה? מה זה רבותיי? מה הולך כאן? זה עבר כל גבול. היי, מה אני אגיד לכם? מה אני אגיד לכם? כולנו צריכים להתעשת ולדעת. לא להיות פטי מאמין לכל דבר. לדעת לבחון דברים, לדעת להיות חכם, לדעת ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא, אחרי השם ילכו כערי שג. מה אני אומר? אנחנו צריכים להתפעל לקדוש ברוך הוא, שיאמר די לצרותינו, וייתן לנו שכל, חוכמה, בינה ודעת, ללכת בדרך ישרה. ואני מדבר גם לדתיים ולחרדים. חבר'ה, לא זו הדרך, לא זה המקום. אנחנו לא דרכנו, לא במכות. ולא בזריקת אבנים, ולא בקללות, ולא בכלום. אנחנו דרכנו בתפילה, בזעקה, בלימוד תורה. זה הדרך. וגם אם באו שוטרים לבדוק, תן להם לבדוק, תן לעשות את העבודה שלהם, אל תריבו איתם, הם מחפשים את זה. מחכים לפרובוקציות האלה, זה המטרה. אל תיתנו להם אוכל. כולנו יחד נתאחד סביב התורה, סביב הקדוש ברוך הוא. נתאחד ונתלכד. ונדע, רבותיי, אנחנו אחים, אנחנו אוהבים. כל יהודי צריך לאהוב את כל אחד ואחד מבני ישראל כי נפשו ומאודו. ואהבת לרעך כמוך. זה כלל גדול בתורה, אמר רבי עקיבא. אהבה צריכה להיות אהבת אמת.
הקדוש ברוך הוא סימן לנו שאנחנו יותר מדי נסחפים בלשון הרע שמספרים לנו בטלוויזיה וברחילות. סגרו לנו את הפה עם מסכה. אסרו עלינו התקהלויות שמרמזות על אחדות. אסרו עלינו לחיצת ידיים שמרמזת על אחדות. אסרו עלינו חיבוקים שמרמזת על אחדות. אסרו עלינו כל דבר שרק מראה עניין של אחדות. למה? כי אנחנו לא היינו בסדר. ועכשיו נעשה עוד יותר בר מינן. מה אנחנו רוצים שיקרה פה? רבותיי, אבטלה נוראה. מחלה מתגברת, הכל מפוצץ, ואנחנו עוד ממשיכים לעשות עוד יותר גרוע, לעשות מריבות בינינו. חס ושלום. כל אחד מאיתנו, החלש יאמר גיבור אני, איש את רעהו יעזור ולאחיו יאמר חזק. חיים יקרים, בואו נתעשת, בואו נצא מהשטויות הללו. בואו נהיה אנשים חזקים, אנשים שמבינים את המטרה, אנשים רציניים שלא שומעים לכל טמבל שבא ועובד עלינו בעיניים. אני רק לטובתך, אנחנו לטובתך, אנחנו לטובת העם. חרדים האלה מקלקלים את הארץ, עושים את העולם. די כבר. די, שמענו את זה במשך ההיסטוריה מספיק מגויים שאמרו את זה עלינו שאנחנו יהודים. עכשיו שבאנו לארץ ישראל, אחים שלנו אומרים לנו את זה. לא מתאים. כולנו יחד נתלכד סביב התורה, סביב הקדוש ברוך הוא, בורא עולם יאמר די לצרותינו. שלחנו משיח צדקנו, יאחד בינינו, זכה אותנו לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. כן רבותיי, אני רוצה גם כאן עוד פעם להסגיש ולומר לכולם על האתר החדש, הסברתי את זה בשבוע שעבר, ועוד פעם אני חוזר ואומר, האתר החדש שלנו עלה לאוויר של קרבנו, ויש לכם באתר הזה, הוא אתר אחר לגמרי מקודמו, מפואר ומשוכלל ועם חנויות ואפשר לקנות ואפשר לעשות על כל בהקשת זה ושם שיעורים של טובי הרבנים וגם בהלכה וגם בהגדה וגם במוסר ומה שאתם רק רוצים. אז כל אחד ואחד יכול להיכנס ומוזמן להיכנס, ועוד פעם אני אומר שכל אחד גם יכול להקליק לחבר שלו בשיעורים, שכל אחד יראה לחזק את האחרים. זה העבודה שלנו רבותיי. דעו לכם, הבחירות הקרובות שהולכות להיות זה מלחמה על הבית. אנשים צריכים להבין, נכון שזה כבר הגיע לנו עד פה כל 5 דקות בחירות, אבל צריכים לדעת רבותיי, אנחנו צריכים להיות חזקים, ולדעת שכל אחד חייב לגרור אחריו עוד רבים אחרים שיבואו ויצביעו למען התורה, כי רוצים לעקור פה תורה. ולכן אני אומר רבותיי, מעכשיו, כל אחד יגשש את השטח, כי אנשים מבולבלים, ראית מה החרדים, ראית מה החרדים? צריך להסביר להם את מה שאני הסברתי לכם, שאנשים יבינו מה הולך כאן. זה דבר אחד. דבר שני, רבותיי, עוד פעם אני חוזר ואומר, כל מי שרוצה להיות שותף של אמת בהחזקת תורה, בישיבת קרבנו, אם זה החזקה שוטפת ואם זה להקמת הבניין, אשרה ואשר חלקו ויברכו כל התורמים והעוזרים והמסייעים מן השמיים בכפלי כפליים, אמן כן יהי רצון.